בעקבות הביקורת על ההתעלמות של התקשורת הזרה מהטבח באיתמר, אנו מארחים את ראש תא הכתבים הזרים בישראל, מר פיטר בלאפר. Good evening. מר בלאפר, אתם בטח שמעתם על הטבח באיתמר. Of course, נורא. למה אתם שואלים? כי בכל הדיווחים שלכם מופיעה רק התגובה של צה"ל, הפצצות, מעצרים, בקושי מילה על הטבח. נו? כי זה לא בתסריט. סליחה? יש תסריט, חבר'ה. You're the bad guys. הערבים זה ה-good guys. לא ייתכן שזה משפחה תחליט פתאום להירצח על דעת עצמה ולשנות את מהלך העלילה. צריך שיהיה סדר. יש בזה משהו על חנן. אבל יש עובדות. עובדות, בסדר. אבל לא חדשות. אתם באמת לא מבינים את ההבדל. הדרמה, ההרס וילד עצוב, תראו איך שהרייטינג מתרומם. נכון, יש עובדות טוב, נו מה זה חשוב, אמת היא סתם דבר משעמם. מוחמד אורה, רעב ועוד בלוף, והנה כבר הפוליצר קרוב. There's no business like news business, I choose whom to abuse. איזה כוח יש לי בידיים, זה ממש עושה שמחה בלב. רק אני מחליט אחת ושתיים, מי שלגיעה מהזאב. כן, there's no business like news business, accuse always the Jews. מה רוצים ממני? אני רק הכתב, אמין ונלהב, בעצמי נאהב. אני המושבע איטליין, שופט עם צו, עזוז ביישנוז. בורות היא הכוח, עבדות היא חירות, היסטוריה היא בגדר המלצה. בינינו מוזר שכל כך בקלות בולעים הקולים, יש לי עניבה. העולם במה, כולכם רק שחקניי, תבינו כבר, אני כאן הבמאי. There's no business like news business, I choose whom to abuse. איזה כוח יש לי בידיים, מי יעז לסתום לי את הפה? שיתלוננו עד מחרתיים, זה מקארתיזם! It's unfair. There's no business like news business, Azuz or shake you lose. הבמה שלי כל האורות רק עליי, to cheat and to lie, אתם בידיי. חופש הביטוי קוראים לזה ידידיי, Azuz באיש הנוז, Azuz באיש הנוז. والله بيمت اهل بزنس הדרמה, ההרס וילד עצוב, תראו איך שהרייטינג מתרומם. נכון, יש עובדות טוב, נו מה זה חשוב, אמת היא סתם דבר משעמם. מוחמד אורה, רעב ועוד בלוף, והנה כבר הפוליצר קרוב. There's no business like news business, I choose whom to abuse. איזה כוח יש לי בידיים, זה ממש עושה שמחה בלב. רק אני מחליט אחת ושתיים, מי שלגיעה מהזאב. כן, there's no business like news business, accuse always the Jews. מה רוצים ממני? אני רק הכתב, אמין ונלהב, בעצמי מאוהב. אני המושבע איטליין, שופט עם צו, עזוז ביישנוז. בורות היא הכוח, עבדות היא חירות, היסטוריה היא בגדר המלצה. בינינו מוזר שכל כך בקלות בולעים הקולים, יש לי עניבה. העולם במה, כולכם רק שחקניי,
תבינו כבר, אני כאן הבמאי. There's no business like news business. I choose whom to abuse. איזה כוח יש לי בידיים, מי יעז לסתום לי את הפה? שיתלוננו עד מחרתיים, זה מקארתיזם. It's unfair. There's no business like news business. Azuz or shake you lose. Habama sheli kol haorot rag alai. To cheat and to lie. Atem beyadai. Chofesh habitui korim laze yadidai. Azuz ba'ish ha'news. Azuz.